אתם כבר מכירים אותי, אתם יודעים שיחצנים שכותבים שהגיע הדבר הבא לישראל, או שכל כוכבי הוליווד אוכלים במסעדה בניו יורק, וזה הדבר הכי מדהים בעולם, אני ישר רץ וקונה. לא. סרפינה ניסו להיכנס עם הדימוי הזה. לא יודע, הייתי בניו יורק הרבה פעמים, לא יצא לי לאכול שם, אבל בסדר, נאמין להם אולי ש... ביונסה, שמיונסה וקיונסה אכלו שם. הזמנו, תשמעו. זה גם כנראה המשלוח האחרון שאני עושה, כי זה נגמר. זאת אומרת, לא נגמר המשלוחים, נגמרה עונת הקורונה. ואני מאוד מאוד מקווה שמעכשיו נוכל להיפגש במסעדות. הדבר שהכי חסר לי בחיים, בחודשיים האלה, זה שיעמוד פה, מלצר, ויתחיל להסביר לי למה סרפינה זה המסעדה הכי נחשבת בעולם. טוב, מה קיבלנו? מה הזמנו יותר נכון? הזמנו פיצה ופסטה. הזמנו, אני כבר התחלתי לדבר ברבים. הזמנתי פיצה ופסטה בשביל לבדוק. פסטה היא הכי בעייתית, דרך אגב, במשלוח. אתם יודעים, עד שזה מגיע... צריך להכין אותה מאוד אל דנטה, כדי שהיא לא תתרקח בדרך בחימום. לכן אני גם ממהר לפתוח פה את הדברים ולראות שהכל בסדר. או שלא בסדר. הנה הפסטה שלנו. פסטה חריפה. אוי, זה חם! חם בטירוף, שזה נהדר. אבל אני מאוד דואג לנודלס בתוכו. למקרוני. מאוד דואג. ופיצה פפרוני. דווקא נראית, שוב פעם, בלי לטעום, היא נראית בסדר. אבל למה יש לי עוד שקית, אני לא מבין. יכול שהזמנתי עוד משהו ולא זכרתי? מה הזמנתי? מה זה? יש פה איזה משהו לא ברור. מתברר שקיבלתי תירמיסו מתנה. אבל לא רק אני מקבל, אלא כל מי שמזמין שם מעל סכום מסוים, מקבל את העוגה הזאת במתנה. טוב, אנחנו מתחילים עם הפסטה כמובן. פסטה לקחתי הכי פשוטה, אנחנו תכף נדבר על המחיר. היא גם, אתם יודעים, בלי בשר, בלי שום דבר, בלי שום דבר יקר. הפסטה החריפה, היא הרביאטה שאמורה להיות עם שום, בזיליקום, עגבניות, צריכה להיות חרפרפה, וכאמור להיות ברת אכילה. צריך להגיד בת אכילה, לא ברת אכילה. קיצור, שתהיה לא משהי מדי. פסטה עבודת יד, היא נראית ככה האמת. מישהו באמת ישב שם והכין את כל הדבר הזה, את כל הבצק. אבל מה קרה אז? בישלו אותו יותר מדי במסעדה. שלחו אותו חם אליי, והדבר הזה פשוט, אתה מכניס אותו לפה, זה כמו לאכול פירה, פירה רך. טוב, זה מריח כמו פרמז'אנו אמיתי. זה גם הטעם. ננסה לשדרג את המנעים קצת. אבל אתם יודעים, שום דבר לא יעזור. כי הרוט אנמי, הנודלס, מקרוני, רכים מדי. וכל ביץ בעצם זה סתם בזבוז אנרגיה, למה? בוא נלך לפיצה, יאללה, לא רוצה לטעום את זה אפילו. היא ענקית דרך אגב, היא מרגישה משפחתית, היא לא עגולה כמו שאתם רואים. הזמנתי עם פפרוני, אין לי מושג איזה פפרוני, אני רואה פה עלי מרווה שרוף, רואים אותו? לא מבין למה הוא שרוף. בואו נראה מה קורה פה. סביר משני הצדדים. יש קצת בעיה שהפיצה קצת התקשתה לי. יש לי עוד בעיה. יחסית הפיצה בסדר. הבקר, הפפרוני, שוב פעם, יש פפרוני ויש פפרוני, אני אוהב את הפפרוני שמרגישים את ה... איך אני אגדיר אותו אפילו? אתה מזהה את הפפרוני האיטלקי
האמיתי, כי יש לו איזושהי מתקתקות חרפרפה כזאת, עם טעם קצת שונה. פה אני לא מרגיש, אני לא יודע, לא רוצה, שוב פעם, לא בדקתי להם את המקררים, לא הסתכלתי בזה. הבצק עצמו נראה על הכיפק, זה בצק דק כמו שאני אוהב, והפיצה אכן שרדה. הגענו לקינוח. הוא חטף פה מכות קשות. גם הנתח, דרך אגב, כמה עולה להכין תירמיסו, אם אתם מכינים אותו אצלכם, מכל הבישקוטים מלמטה וכל זה, כמה כבר עולה? למה להגיש צלחת מגעילה כזאת ושלושת רבעי ריקה, שהכל נמרח פה על הצד? לא אוהב את התירמיסו הזה. הוא אוורירי מדי. עכשיו, תירמיסו אוורירי מדי, מה הכוונה? הוא כאילו, לא יודע אפילו איך להסביר את זה במילים, הוא לא מתכתב עם איך שתירמיסו צריך להיות. אם הוא יותר מדי מעוברר ורח וחסר טעם, אם אתה מרגיש רק את הטעם של הקצפת, זה לא זה. אכלתי תירמיסו עם הרבה יותר טובים בחיי. גם הגשה לא נאה, וגם טעם לא מעניין. טוב, אבל ביונסה הולכת לשם, ביונסה אוכלת שם. טוב, ביונסה אוכלת, גם ניב גלבוע עכשיו אכל שם. תכף ציון, נתחיל עם המחיר. הספגטי, הנטול, שום דבר יקר, יטריות, עגבניות, צ'ילי, שום. זהו, קצת שמן זית. לוקחים לי עליו 68 שקלים. הוא היה מיותר לחלוטין. כאמור, חסר טעם, ולא רק שהוא לא היה אל דנטה, הוא היה רך כמו פירה, וחבל אם זה יטריות שנעשו שם, וזה נראה לי שיטריות שנעשו שם, לפי הצורה הלא אחידה שלהן, חבל ביותר. הפיצה הייתה על הכיפק, היא בסדר גמור, והכינוח כמובן היה מזעזע, את המחירים ראיתם. טוב, א', אני שמח ש... כנראה משבוע הבא אני כבר אלך למסעדות. סוף כל סוף נמאס לי גם, לכם גם נמאס, לא? שאצלי בבית רואים לי את הסלון, צריך לנקות כל הזמן, שלא יהיה לכם טענות, כי אם במקרה משהו שם מלא אבק, אני ישר מקבל הודעות, מה זה התינופת הזאת? למה לא ניקית? למה לא הזזת? למה לא עשית? הלו, זה הבית שלי, ואל תתערבו לי. מסעדה, תגידו מה שאתם רוצים. וזה יקרה שבוע הבא. לחבר'ה האלה, אכזבה, אכזבה סביר. שש במדד שלנו. תודה רבה. ניפגש בשמחות במסעדות.